לילית מצויה, גוזל, שיש להם כמה גוזלים, שיש להם בעיות ברגליים, והם הגיעו אלינו. התחלה של ניסוי. היי, מה זה? זה בזצים, גוזל, שגם אנחנו משערים שזה בזצים. אני תאיתי, מה זה מי? לא, אני רואה שאני רוצה את זה. תראי לי את המשפט. אני חושב שאתה לא יכול, אני רוצה לא מכיר. תראה! תראה, Mm-hmm.